40 האחרונים, הוא חצה את רף 400 אלף העוקבים בדרך ליד הבא, אולי 500,000. כן, חצה 400 אלף עוקבים אחרי ה... שזה אומר המון. המון. מה יש בו שכל כך מרתק את הישראלים? אולי העובדה שהוא בלתי צפוי, גם בפוסטים שלו, גם בפעילות, ועד לעובדה שבאחרונה הוא נפנף את יגאל עמיר שטלפן אליו מהכלא, כדי שיסייע לו להקים מפלגה לשחרורו. עד עכשיו הוא לא דיבר על זה, והנה הוא כאן איתנו, יואב אליאסי יצל, שלום. מה קורה, מה קורה? כן, לרץ שאלה ראשונה. בבקשה, בבקשה. למה קוראים לך הצל? אתה פחד בהתגלמותו. צל כבד. האמת שזה התחיל שהייתי בצבא, אני הייתי בקבע. כן. ולא היה הגיוני להגיד הרסר שלי ראפר, ועשיתי מוזיקה, אז היינו צריכים למצוא דמות שאני אוכל לעשות מוזיקה. טוב, שזכרת לי את העיניים של הראפר, נדבר אחר כך. יש מצב שטיפה אתה מרים את הכובע שנראה את העיניים שלך? הנה. עכשיו, מה, הכובע? לא, עוד קצת. מה הקטע של הכובע גם? הכובע, אני יודע, גם כשאני מתקלח, דופקים בדלת, אני שם קודם כובע, אני לא יודע. אבל יש קטע שאתה מסתיר את העיניים בכוונה? לא רואים את העיניים שלך עכשיו ב... לא, אוהב את הלוק הזה, לא צריך לחפור. לא לחפור? לא. טוב, אז בוא נתקדם. זה משלים אותו, זה נראה לו טוב. גם ראפר, אל תשכח. אבל יש עניין בטלוויזיה שצריך לראות את העיניים, להרגיש. זה במחוזות אחרים, טוב. לא במחוז שהוא בא ממנו. תשמע, הפתעת הרבה אנשים בעצם איך שנפנפת אותו מהשיחה. מה זה אומר? שאנשים לא מספיק מכירים אותי? אותך? לא, לא, לא. או אני... שאתה השתנית? תקשיב, אתה יודע מה מפתיע אותי בכל הסיפור הזה? שהוא קצת תעציב אותי. כי מה שזה גרם לי להבין, תעזוב את הכובע שלי, מה שזה גרם לי להבין, דבר מאוד ברור, שכל מי שנמצא בשמאל ובתקשורת חושב שכל הימנים, בעד יגאל עמיר ובעד רצח רבין. לא, אתה אבל מוגדר בתקשורת הממוסדת. לא, זה לא, כי אתה מוגדר. ימין קיצוני. ימינה מהימין אפילו. אתה בתור בן אדם שמכיר את האג'נדה שלי, אוקיי? אני חושב שדי שותף להרבה מהאג'נדות שלי. אמור להבין שזה לא ככה, דברים לא מצטערים בתקשורת. כן, אבל אף אחד לא יודע איפה הקווים האדומים שלך באמת. מה זה הקווים האדומים? רצח ראש ממשלה, קו אדום. יפה, מה אתה רוצה? חטף על זה בפייסבוק. למה חטף על זה? מי חטף? מה פתאום? אתה חושב... יש אנשים, תקשיב, אנשים לא יכולים לקבל כל מה שאתה רוצה וכל מה שאתה אומר. אין דבר כזה לקבל אותך ב-100%. יש אנשים שלא מסכימים איתי. דרך אגב, זכותם לא להסכים איתי. מי שחושב שיש פה איזה קונספירציה לא, מטורפת שהוא נרצה. לא, אבל הפתעת את מי שבדעות שלך. אני מאמינה לו, אף על פי שיש כאלה שאומרים שזה דאווין, שכאילו אתה חלדת את זה מהר בחושיך, וענית לו מניעה וביעה. ברור שיגידו, למה שיקבלו את זה שאני לא מקבל רצח ראש ממשלה? ברור, זה מטורף לגמרי. למה שאני ארצה לדבר עם רוצח? בוא נזכר רגע... מה אכפת לי אם הוא רצח ראש ממשלה או רצח בן אדם? למה שאני אדבר עם רוצח? בוא נזכר רגע... קל בחומר, ראש ממשלה, אתה יודע. בוא נציין, קל בחומר. זה קרה את המדינה, הדבר הזה, אין פה יותר מידע. רק למי שהחמיץ, בוא נזכר רגע בשיחה של יואב אליאסי, מי גם אומר שפתאום מתקשר אליו מהכלא, הנה. נדהמתי שראה שמעתי את זה. הלו, יואב? מאות, מאות אלפים? נכון. אוקיי, תקשיב. יש במגזר הרוסי כמה תנועה שרוצים לשחרר אותי. יש שם 600 חבר'ה, פנסיונרים, אקדמאים. עכשיו הם רוצים להקים מפלגה שתרוץ לבחירות הקרובות במטרה לשחרר אותי, ואחד המטרות זה גם לשנות את מפת התקשורת בארץ, שהיא כולה ביד השמאל. עכשיו, האנשים האלה הם לא פוחדים מכלום. והם כבר הקימו אתר באינטרנט ו... סלח לי, יגאל, אבל אני לא נכנס לדבר הזה. תקשיב רגע, עד הסוף. אני לא רוצה להתערב בזה, לא רוצה להיכנס לזה, אני לא יודע אם זה אתה באמת, אתה לא באמת, אין לי מושג. אז תשמע את הטלפון של אשתי, תבדוק איתה, לריסה. אני לא חושב שאתה איזה בן אדם שאני מעוניין לפתח איתו איזשהו שיח. אז כן. חשבתי שאולי עובדים עליי, וגם בגלל שהייתי בשוק שמישהו אמר לו שאני והוא בעלי אידיאולוגיה זהה, פשוט לא יאמן. אני אף פעם לא מגמגם, הפעם אני גמגמתי. לא הצלחתי להבין מה האדם הזה מתקשר אליי ועוד לבקש ממני עזרה, באיזה עולם אני והוא באותו הצד. מעניין, אולי היית זהיר כי היית בטוח שמדובר במתחזה? הייתי בטוח, ברור שהייתי בטוח. בהתחלה חשבתי לך מסתלבטים עליי. דרך אגב, אני לא הפצתי את הדבר הזה כאילו איך שקיבלתי זה. זה היה לפני שבועיים. השיחה. השיחה. אני, אתה יודע, הייתה לי בארכיון, אמרתי, טוב, פאק את, שלחתי את זה לאח שלי, אמרתי לו, הגיוני, אמר לי, מסתלבטים עליך, המשכתי הלאה. כן. עד שהתקשרו אליי מהתקשורת, לספר לי על הדבר הזה, ואז, שמע, שיניתי צבע. לא, אבל נחלצת יפה מזה, אני חייבת לומר. נחלצת. זה לא משנה מי זה היה, זה, כן. מבחינתי, אתה יודע, אפשר להגיד, חשבת שזה לא הוא, אבל
במוח שלי, אם מישהו מזדהה בתור יגאל עמיר. כמה הופתעת מהשיחה הזאת? אגב, צריך לומר שהתחקיר שודר בצינור, כתבה של בר שמור, הצינור עם גיא לרר. נכון, ראיתי. הכוונה להקים את מפלגת יגאל עמיר, או מפלגה לשחרור יגאל עמיר. כמה זה הפתיע אותך? מה, אתה פתאום באמצע היום מקבל טלפון? מאוד הפתיע. מהכלא מיגאל עמיר. תשמע, הופיע לי בידוד רימונים על הצג. באמת? כן. למה? מתקשרו לך פעם מהבידוד? לא, יש לי טרו קולר, זה אומר לך טרו קולר. לא, אין לו בזיכרון, אל תהיה כזה. פתאום מופיע לי בידוד רימונים. אתה רומז לו, כאילו שיש לו חברים בכלא. לא, אני מקבל עד היום טלפונים מהכלא שהייתי כתב משטרה. אבל אתה יכול לשנות בטרו קולר למה שאתה רוצה, אז אני בראש שלי יעבדו עליי, בסדר? זה היה שם. אבל אתה רואה בידוד רימונים. לא משנה, אני אולי לא רציתי להאמין שזה אמיתי. והדבר הזה שמתי אותו בצד, אמרתי, אני לא נוגע בדבר הזה, אלוהים ישמור. מה את חושבת על הפעילות שלו? אני אגיד לך משהו. בעיניי, שמאל וימין זה מונח של אהבלים. ואת זה אמר דוקטור רני זובדה. למה אהבלים? כי אין ימין ושמאל. לא, בעיניי אין. רגע, לא. פעם, יכול להיות מה שאת אומרת, רלוונטי לקום המדינה אולי, בסדר? היום, אני אסביר לך את זה בפשטות. ימין ושמאל הפך להיות כמו, את יודעת, אנשים יגידו טוב ולא טוב. שמאל לא רוצים את חוק הלאום, זה חלק מה, לא רוצים את ההמנון, לא רוצים את הדגל. עכשיו, כשאני אומר שמאל, לא מדבר על שמאל עם שין, אלא שמאל עם אפס, כמו שאני רושם אותו, אלא זן מסוים של אנשים. לא צריך גם לכתוב שמאל עם אפס. זה לא יפה. אני עומד מאחורי זה. אל תעמור מאחורי זה. כל בן אדם שמחרבן על הדגל שלנו, בפרסיה, הולך ומצלם חיילים. אז כל השמאלנים מחרבנים על הדגל, יש הבדל בין שמאל לשמאל. אני הרגע נתתי לך את ההבדל. ככה אני מגדיר את זה. בן אדם שהולך ודוחף מצלמות לחיילים בפנים, בן אדם שעושה הכל כדי לחתור תחת מדינת ישראל. אז בוא נסביר לך משהו, בוא נסביר לך משהו. זה שמאל באפס. יש אנשים כמוני, שאני, תשמע, שבוע שעבר קראנו בפרשת השבוע, והורשתי לכם את הארץ הזאת לשב בה. זאת אומרת, זאת הארץ שלי, אני לא צריכה גושפנקה מאף אחד, מאז ומעולם. את צריכה גושפנקה ועוד איך. לא צריכה גושפנקה, גושפנקה שלי. הגושפנקה שלי זה ספר הספרים. רגע, זה הארץ שלי רגע. ברגע, בקטע הזה אני ימנית. אבל בקטע החברתי, אני יותר בן אדם חברתי. זה פיקציה של השמאל, הקטע החברתי. איזה פיקציה? בוא נספר לך, העניין החברתי שייך לשמאל. לא, מי אמר שזה שמאל? די, מספיק עם החברתיות שמאל. אז זהו, שזה אני אומרת לך, ששמאל וימין זה לאהבלים. אז אני אגיד לך, שמאל וימין זה לאהבלים. אני רוב הזמן שלי עוזר לחיילים בודדים. יפה. עוזר לחיילים להתגייס, עוזר למשפחות. אז אתה לא מפחד שיקראו לך שמאלן? לא, כבר קוראים לי עכשיו שמאלן. אז אתה מבין אתמול כתב לי שאני שמאלן. עכשיו, זה בן אדם שמעריץ את חנין זועבי, זה בן אדם שקורא לנו צבא כיבוש, והוא קורא לי שמאלן. מיך, עדיי? כן. תגיד, אבל התמתנת בזמן האחרון קצת? לא, לא התמתנתי, אני אותו בן אדם. אבל עכשיו מקשיבים לי בצורה... לא, אבל אתה שם לב שבשיח, נגיד, יותר קל לקלוט טקסטים פחות נוקשים? לא, אני אסביר לך מה, פייסבוק עשו לי חינוך, כל דבר שאני כותב יותר מדי קיצוני, אני נחסם אותו. אבל שומרים עליך ימין קיצוני, אתה מתבאס מזה? לא, אני שמח. אתה קיצוני? למה אתה חושב שאני אקח את המילה קיצוני בתור דבר רע? אתה קיצוני, אני שואל. אני מאוד קיצוני. במה אתה קיצוני למה? באהבת המדינה אני קיצוני. בהערכה לחיילי צה"ל אני קיצוני. אבל רק אתה אוהב את המדינה? מאוד אוהב את המדינה. יואב, רק אתה? לא רק אני. יש הרבה אנשים שאלתם אותי במה אני קיצוני. כי התדמית שלך, אתה יודע את זה, של ימין קיצוני מופרע. אני עם התג של קיצוני, בשמחה, ואם זה לאהוב את המדינה ולעשות כל מה שאני עושה, הופך אותי קיצוני. אבל בסוף התפקדת על הליכוד, אם אני לא טועה. התפקדתי ומשכתי את ההתפקדות. ואני רוצה לשאול אותך, ניצן הורוביץ, לא אוהב את המדינה? אני לא יודע... הוא דוגל, הוא אוהב את המדינה כמוך, אני חושבת כמוך. בצורה הזויה שלו, הוא אוהב את המדינה, אני יודע מה. הוא אוהב מדינה מסוימת, עד יהודה ושמרון. תחתכי לו את זה, תחתכי את רמת הגולן, תעשי עוד כמה גבצ'ים, מדינה תל אביב. מה אתה אומר לאנשים שאומרים שהכיבוש הוא אבות התומעה? אני לא מכיר את המילה כיבוש, אני לא מכיר במילה הזאת. אני חושב שאם היה צד שני, יכלנו לחיות פה בגן עדן. אני לא קורא לטרנספר אותם, אני לא קורא להעיף אותם. יש לך חברים ערבים? מה, אני מיפו. למדתי בבית ספר מעורב. כן. אז לשאול אותי, זה כמו לשאול אותי אם יש לך חברים. אני לא יודע אם הם עדיין חברים שלי, אבל אני חייב להגיד לך משהו. אני יכול למצוא, אני מוצא, יכול למצוא קו משותף עם ערבים הרבה יותר טוב ממה שאני יכול למצוא עם אנשים מהשמאל. טוב. איפה תהיה עוד 10 שנים? בפייסבוק. הוא יהיה בכנסת. חס ושלום. הוא הולך לפוליטיקה? חס ושלום. כשהוא יתמחה, חכה, אתה מכיר את דני האדום, דיבר, סוציאליסט, מונטיאליסט, אחר כך הוא נהיה אחד מעשירי עולם. טוב. ככה זה מתבגרים ומתברגנים, והוא יהיה בטרש, הוא יהיה בכנסת. יואב אליאסי, יצל, תודה רבה. בכיף.